בעזרת השם, נמשיך מהמעשה שאנחנו לומדים, שנקרא מעשה משיבת הקפצנים. ועכשיו אנחנו נמצאים בשלב שיש חתונה, וכל יום, בשבע ברכות, שזה השבעה ימים שמסמכים את החתן והכלה, בא קפצן אחר ומספר את הסיפור שלו. ואנחנו עכשיו נמצאים בקפצן של היום השלישי. רק נזכיר שכל קפצן נקרא ונחשב בעיני העולם כבעל מום. והקפצן של היום השלישי הוא הקפצן שהוא כבד פה. דיינו, רבנו אומר, מה זה כבד פה? הכוונה מגמגם. אז עכשיו זה הסיפור של הקפצן הכבד פה של היום השלישי. אומר רבנו, וביום השלישי היו נזכרים בקפצן הכבד פה והיו מתגעגעים אליו. ובתוך כך, והנה הוא בא ואמר להם, הנני באתי אליכם לחתונה, ועכשיו אני מברך אתכם ונותן לכם במתנה גמורה שתהיו כמוני, שתהיו זקנים כמוני. ואז הוא אומר להם, הוא מתחיל את הסיפור שלו, והוא אומר להם, אתם סבורים שאני כבד פה, אבל באמת אין אני כבד פה כלל. רק שהדיבורים של העולם שאינם שבחים לשם יתברך, אין בהם שלמות. ועל כן הוא נראה ככבד פה, כי באמת יש לו שלמות, והעולם לא יכולים להכיל את השלמות, להשיג את השלמות שלו. ועד רבה, הוא אומר להם, אני מליץ ודברן נפלא מאוד, ואני יכול לדבר חידות ושירים, עד שאין נמצא שום נברא בעולם שלא רוצה לשמוע אותי. ובאלו החידות והשירים שאני יודע, יש בהם כל החוכמות, ויש לי הסכמה על זה, שבאמת הדיבור שלי זה הדיבור הכי שלם והכי מושלם בעולם. ואני יודע חידות ושירים כאלה נפלאים, ויש לי הסכמה על כל זה מהאיש הגדול, שנקרא איש חסד האמת. ואני אספר לכם, כך הוא אומר, אני אספר לכם את הסיפור של האיש חסד האמת, שמשם תראו שבאמת הדיבור שלי, הדיבורים שלי הם הדיבורים השלמים ביותר. בעזרת השם, קצת נתבונן במה שהוא אומר להם. כמו שאנחנו למדנו כבר בעבר, שכל דיבור ודיבור, כל מילה שרבנו אומר בסיפורי מעשיות, זה דברים מאוד עמוקים, כי הסיפור הוא משל. זה משלים ורמזים לעניינים של כל סודות הנהגת העולם, כל סודות הבריאה. ובפרט, רבנו בעצמו אומר על הסיפור הזה, שנקרא הסיפור של שבעת הקפצנים, שכל דברי הזוהר הקדוש, וכל כתבי רבנו ארי, כל הקבלה, כל החסידות, הכל נמצא בתוך הסיפור הזה. אז קצת נתבונן מה הוא אומר להם. הוא אומר להם, הדבר הראשון אומר להם, אתם סבורים שאני בעל מום, שאני מגמגם, אבל באמת אין אני בעל מום כלל, נהפוך הוא. הדיבור שלי הוא דיבור שלם. יש, כבר הזכרנו קצת את הנקודה הזאת בעבר, שכל צדיק במשך הדורות, שזה היו צדיקים יחידים במשך הדורות, שזכו להשיג שלמות, שלמות של אמונה ושל קשר ותיקון, זכו לתקן את עצמם בשלמות, יש בזה כלל שתמיד אנחנו, עדיינו האנשים הרגילים, הפשוטים, תמיד נחלוק על הצדיקים האלה. תמיד יש מחלוקת על הצדיקים האלה, כי הם נראים בינינו כמשהו שלא בסדר אצלהם. למה? אם הם כל כך בסדר, אם הם כל כך שלמים, למה שאנחנו נראה אותם כלא בסדר? אומר, מסביר, רבנו מסביר פה נקודה מאוד עמוקה. כל אדם רואה, שופט, את המציאות לפי המציאות שבה הוא נמצא, לפי המקום שבה הוא נמצא. מכיוון שאנחנו נמצאים במקום של אי שלמות, ברגע שנראה מצב שלם לא נוכל להבין אותו. ואז יהיה לנו קושיות על הדבר השלם הזה. ועד רבה, ונהפוך הוא, אנחנו נראה בזה חסרונות מאוד גדולים. וכל זה, כל הסיבה, הכל הסיבה הזאת זה מצד עצמנו, שהדעת שלנו לא שלמה. נביא ראיה ודוגמה לדבר הזה. למעשה, כמעט כל התורה מלאה מזה. יש לנו, ברוך השם, מי יותר גדול לעם ישראל ממשה רבנו, שעלה להר סיני והוריד לנו את התורה הנצחית, נתן לנו את התורה. משה רבנו הוציא את עם ישראל ממצרים, בזכותו. קריאת ים סוף, כל הניסים והנפלאות שעשה משה רבנו לעם ישראל, ונסתכל בכל פרשיות התורה, ונראה מה 40 שנה משה רבנו היה מנהיג של עם ישראל. כמעט לא עבר עליו יום אחד בלי מחלוקות. ביזיונות, מחלוקות, איזה טענות לא טענו על משה רבנו? טענו על משה רבנו, משה רבנו אתה בעל גאווה. אתה עולה, אתה מחמיר מדי. אתה
לא רק זה, שאנחנו היום, אחרי שכבר עברו ממשה רבנו עד היום 3,700 שנה, אז אנחנו כבר קיבלנו ברוך השם בתוכנו את המושג שמשה רבנו גדול הנביאים, גדול הצדיקים. אבל חז"ל אומרים, לא רק שהשימו אותו שהוא בעל גאווה, ושהוא לא יודע להנהיג נכון את עם ישראל. מה עוד? עד כדי כך, זה עוד אנחנו יכולים להגיד, טוב, זה טעות, אבל זה עוד טעות הגיונית. לא פחות ולא יותר, השימו את משה רבנו שהוא בעל אשת איש. מי שמע כזה דבר, הרי אתם מפחדים להסתכל על הפנים של משה רבנו, כי קרן אור פניו, לא יכלו להסתכל עליו. על משה רבנו, שקרן אור פניו, אומרים עליו, אמרו על משה רבנו שהוא נכשל באשת איש. לא רק זה, ועוד ועוד יש דברים שחז"ל מגלים לנו. איך יכול להיות כזה דבר? איך יכול להיות, אתם ראיתם, עם ישראל, עם שלם שמע, אנוכי השם אלוקיך, לא אליך אלוהים אחרים על פניי, ראיתם את משה רבנו עולה להר סיני, הוריד לעם ישראל את התורה. איך יכול להיות שאתם טועים במשה רבנו כאלה טעויות? אבל זה מה שרבנו אומר פה, שכל צדיק שיש לו שלמות, עם ישראל לא יכול להשיג את השלמות הזאת. לכן כל הזמן יש קושיות על הצדיקים האלה. דוגמה נוספת לדבר זה יוסף הצדיק. רבנו הארי הקדוש כותב שאיך יכול להיות האחים של יוסף שהיו, והם מצד עצמם היו הם צדיקים מאוד גדולים, היו אנשים מאוד גדולים, אבל הם לא היו במדרגה של יוסף. האחים, עם כל מה שהם היו באמת צדיקים ואנשים קדושים, עם כל זה, כתוב בזוהר הקדוש ובעוד הרבה ספרים, כתוב שבמדרגה של יוסף הצדיק הם לא היו. הם לא הגיעו למדרגה שלו. ומצד זה, שהיה לו כזאת שלמות ליוסף הצדיק, מה הם סברו? אומר רבנו הארי הקדוש בספר שנקרא ספר הליקוטים, אומר, הם חשבו שיוסף הוא נקרא התמצית וסוף כל כוחות התאומה. דיינו, מי זה יוסף? התאמה שבתמים, הם סברו. האחים של יוסף סברו שיוסף הוא ממש בחינה של עמלק. הוא צריך לדחות אותו לגמרי. בואו נהרוג אותו בשיטות הכי, אין שום בעיה. הזוהר הקדוש אומר, שכתוב, שראובן עשה תשובה. אז אדם שעושה תשובה, הוא מתחיל לראות את האמת. אז הוא אמר להם, למה תהרגו אותו? בואו נשליך אותו לבור. והתורה מעידה, למה הוא אמר להם את זה? למען להציל את יוסף מידם. התורה מעידה שקבלתו של ראובן הייתה להציל את יוסף משאר האחים. שואל הזוהר הקדוש שאלה על זה. אומר, לאיזה בור אתה התכוונת להשליך את יוסף? הרי כתוב שהבור היה מלא נחשים ועקרבים. איזה מין הצלה הזאת? אתם שמעתם פעם להציל בן אדם ולזרוק אותו לבור מלא נחשים ועקרבים? אומר הזוהר הקדוש דבר נורא מאוד. אומר, ראובן אמר, להציל את החיים של יוסף אני לא יכול. הם החליטו וזהו, אני לא יכול נגד כל האחים שלי. לפחות הוא אומר, אני הבנתי מה הם הולכים לעשות לו. הם הולכים, ככה אומר הזוהר הקדוש דבר נורא, הם הולכים לחתוך אותו חתיכות חתיכות. אז לפחות שישאר שלם. ימות, אבל לפחות שישאר שלם. וזה נקרא למען להצילו מידם. אז איך יכול להיות, וזה תמיהה גדולה מאוד. איך יכול להיות שצדיקים רצו לעשות את זה ליוסף הצדיק? אומר רבנו הארי הקדוש, מכיוון שהם לא השיגו את שלמותו, אז הם חשבו שהוא ממש, ממש מצד עשית רחה לגמרי. ולא שמותר להרוג אותו, חייבים להרוג אותו. הם התכוונו לעשות את זה ולהגיד לשם ייחוד קודש הבריחו ושכנתה, הרי אנחנו באים לתקן את העולם. באמת ככה הם עשו. אבל הקדוש ברוך הוא הציל את יוסף מידם. אז כל זה כלול במה שרבנו אומר פה. שאומר להם, הקפצן עקבת פה, אתם סוברים שאני בעל מום, שאני מגמגם. זאת אומרת, אתם רואים אותי בחוסר שלמות. אבל באמת, באמת אדרבה, באותו נקודה שאתם רואים אותי כבעל מום, שמה השלמות שלי. ומהי השלמות שלי? פה רבנו אומר נקודה עמוקה. השלמות שלי זה שלמות הדיבור. מה זה נקרא שלמות הדיבור? אומר רבנו, השלמות של הדיבור היא שאדם, כל דיבוריו הם רק שבחים ולהגיד תודה לקדוש ברוך הוא. כל הדיבורים של של הצדיק הזה, הקפצן עקבת פה, כל הדיבורים שלו זה רק דיבורים של שבח והודעה לקדוש ברוך הוא. לכאורה לא מובן, זה קצת קשה הדבר הזה. הרי כל הצדיקים תמיד היו צריכים לעסוק, כמו כל בני אדם, היו צריכים גם לעסוק בעניינים של העולם הזה.
אנחנו רואים, אם נלמד ונקרא על החיים של הצדיקים, הם עסקו הרבה הרבה גם בעניינים של, של, העניינים פשוטים של העולם הזה. יעקב אבינו במשך הרבה שנים היה כתוב שהוא עבד מאוד קשה אצל לבן, היה רועה של צאן לבן, היה לו עניין, ארבעה אנשים, ברוך השם, 12 ילדים, אנחנו רואים היום ילד אחד איזה בעיות, אז מה זה 12 ילדים? אז בוודאי שהוא התעסק בכל העניינים של, של הבית, של חינוך ילדים, אז הוא עסק הרבה בענייני העולם הזה, יוסף הצדיק. יוסף הצדיק היה 80 שנה מלך במצרים, היו באים אליו עם בעיות של ביטחון, כלכלה, בעיות פנים בתוך מצרים, הוא מלך על מצרים. אז מה, הוא לא דיבר דיבורי חול כל ה-80 שנה? דוד המלך. דוד המלך היה המלך של ישראל, היו מתייעצים איתו בכל מיני נושאים של המדינה. אז מה רבנו אומר? שהדיבורים של הצדיק הם כולם רק דיבורים של שבח והודעה לקדוש ברוך הוא. איך זה יכול להיות? אצל מי זה מתקיים הדבר הזה? הרי אדם, אנחנו לא מצאנו צדיק שהוא כל היום רק עומד בתפילה ומשבח את הקדוש ברוך הוא. אומר בכל אופן, אומר רבנו, שהדיבור של הקפצן עקבת פה, שזה מרמז את צדיקים גדולים, זה דיבורים שהם כולם אך ורק שבח והודעה לקדוש ברוך הוא. מה הוא עשה שהוא בא הביתה ואשתו התלבטה איתו במחיר של עגבניות, בירקן הזה קילו עגבניות עולה 3 שקל, בחנות הזאת קילו עגבניות עולה 4 שקל, איפה כדאי לקנות, וכן הלאה. כל אחד, אין אדם שלא מתעסק עם ענייני העולם הזה. אז איך זה מתקיים שרבנו אומר, וכל הדיבורים, אומר, אין לי שום דיבורים אחרים, רק דיבורים של שבח לשם יתברך. זה כל הדיבורים שלי. אז באמת צריך להבין את הנקודה הזאת, מה רבנו מתכוון בדבר הזה. ובאמת רבנו אומר פה נקודה מאוד עמוקה. הוא רומז לנו פה על עניין עמוק. בוודאי שכל בני אדם, כולל משה רבנו, כולל כל הצדיקים שהיו לעם ישראל בכל הדורות, היו צריכים לדבר גם דיבורים של ענייני העולם הזה, ולא לשבח את הקדוש ברוך הוא באותו רגע. אלא יש פה נקודה אחרת, יש נקודה יותר פנימית ונקודה עמוקה. כשאדם מדבר, הדיבור של האדם מתחלק לשני חלקים. כך זה כתוב הרבה בספרי הקבלה. הדיבור של האדם זה נקרא יש קול ויש דיבור. דיבור זה המילים שאדם אומר. הקול זה הרוחניות שיש בתוך הדיבור. לכן כתוב בשיר השירים, נפשי יצא בדברו. מה זה נפשי יצא בדברו? בכל דיבור ודיבור, הנפש נמצאת בתוך הדיבור. אנחנו יכולים לתת דוגמה פשוטה לדבר. אדם יכול להגיד בדיוק את אותם מילים. אדם אומר בדיוק את אותם מילים. עכשיו הוא בא, נניח שאומר, עכשיו זורחת השמש בחוץ. אותם מילים בדיוק. אדם יכול להגיד את זה בסבלנות, באורך רוח, בשמחה. זה אפשרות אחת. מצד שני, אדם יכול להגיד, לבוא ולהגיד, השמש עכשיו זורחת בחוץ, בכזה עצבים וכעס והקפדה, בוודאי ששתי הדיבורים האלה זה דיבורים אחרים לגמרי. אבל למה? זה אותם מילים. זה בדיוק, אין שום שינוי. אותם אותיות, אותם מילים ואותו ניקוד גם של האותיות. הכל אותו דבר. למה זה שני דיבורים אחרים? השוני הוא לא במילים ולא במשמעות של המילים, אלא בנפש שיש בתוך הדיבור. הנפש זה נקרא הרוחניות של הדיבור. יש בכל דיבור ודיבור שאדם מדבר, הנפש של האדם נמצאת בתוך הדיבור שלו. זאת אומרת, המציאות הפנימית של האדם היא נמצאת בתוך הדיבור של האדם. לכן, הרבה פעמים, אנחנו צריכים לדעת שהרבה פעמים שאנחנו מדברים אחד עם השני, אנחנו לא רק מדברים בדיבור אחד עם השני, אנחנו גם מדברים אחד עם השני בנפש שלנו, ברוחניות. זאת אומרת, כמדוע? כי האוזן שלנו שומעת לא רק את המילים, היא גם שומעת איך האדם אומר את זה, מה המציאות הפנימית של האדם. אנחנו בדרך כלל רק שומעים דברים שיש שינויים גדולים. אם אדם מדבר בשמחה, או אדם מדבר בעצבות, אם אדם מדבר בסבלנות, או אדם מדבר בכעס ובהקפדה, אז נשמע את ההבדל, אנחנו נראה את ההבדל. אבל צדיקים גדולים, רבנו אומר, זה גם רבנו אריה הקדוש כותב את זה, אבל צדיקים גדולים שהיו אומרים להם איזה דיבור, הם היו כבר רואים את כל הנפש של האדם שיש בתוך הדיבור הזה. רבנו אומר בתורה למד, בליקוטי מוהר"ן, שצדיק גדול שומע את הדיבור של האדם, אז הוא יכול לדעת בדיוק את כל המדרגות הרוחניות של האדם, את כל המציאות. מצד מה? כי הצדיקים יכולים לשמוע, זה נקרא שהצדיקים שומעים את הקול שבתוך הדיבור, זה נקרא רוחניות שבתוך הדיבור.
הרוחניות שיש בתוך הדיבור, שהרוחניות של האדם שיש בתוך הדיבור, זה למעשה הנפש של האדם יוצאת בתוך הדיבור שלו. כל המציאות הפנימית שלו יוצאת החוצה בתוך הדיבור שלו. פה רבנו אומר לנו נקודה מאוד עמוקה, שאומר שהקפצן הכבד פה, כל הדיבורים שלו הם שבח לקדוש ברוך הוא, אין הכוונה שהוא לא דיבר דיבורי חול או דברים אחרים. כן, הוא דיבר גם דיבורים אחרים. אלא מצד הכל, מצד הפנימיות שלו, הוא כבר היה במציאות שלמה של הודעה לקדוש ברוך הוא בכל דבר ודבר. גם אם הוא עכשיו היה מדבר, עכשיו היה בא הביתה ומתחיל לדבר איפה כדאי לקנות את העגבניות. יש סוגיות שלמות בנושא הזה. אתם מכירים את הסוגיות האלה? זה ידוע, הרבה מתפלפלים בזה. יש חנות קרובה, עולה 3 קילו. יש חנות רחוקה, 4 קילו. מה שווה ללכת? לחנות הקרובה ב3 קילו, ללכת עוד כמה פסיעות ל4 קילו. זה סוגיות שלמות יש. הרבה פעמים, לאדם יש הרבה דיבורים בעולם הזה, דיבורים שהוא צריך לעסוק בדברים האלה. אבל הפנימיות, הכל, הנפש, לא משתנית אצל הצדיק. בכל דיבור ודיבור, בכל נושא, בכל דבר שהוא ידבר בעולם, בכל מציאות שהוא יהיה בעולם, הנפש שלו מצד עצמה זה שבח והודעה לקדוש ברוך הוא. זה לפני שנים, השם זיכה אותי, יום אחד, זה היה לפני 20 שנה בערך, אז הלכתי להתבודד יחד עם אחד הצדיקים שבדור, האדמו"ר מפוריסוב. הלכנו להתבודד ביער ביחד. ובתוך היער הוא ישב על הסלע, והתיישבתי לידו. ואז הוא שאל אותי שאלה. הוא שאל אותי שאלה, הוא אמר לי, כתוב בתהילים, דוד המלך אומר, תחת אהבתי הסתנוני ואני תפילה. אז הוא שאל אותי, האדמו"ר מפוריסוב שאל אותי קושייה. הוא אומר לי, מה זה דוד המלך אומר, תחת אהבתי הסתנוני ואני תפילה? מה צריך להגיד? תחת אהבתי הסתנוני, ואני מתפלל. מה זה ואני תפילה? אדם מתפלל, אבל מה זה נקרא שאדם, דוד המלך אומר על עצמו, אני לא מתפלל, אני תפילה. מה ההבדל? אז אמר האדמו"ר, אמר פירוש נפלא מאוד בדבר הזה. הוא אמר, יש מדרגה, דוד המלך מעיד על המדרגה שלו. אומר דוד המלך, אני כבר, גם כשאני לא מתפלל, אני כבר נקרא במציאות של תפילה. מדוע? מכיוון שתפילה זה הקשר של האדם עם הקדוש ברוך הוא. ההרגשה הפנימית שאין לי בעצם ממי לבקש ומי יכול לעזור לי, רק הקדוש ברוך הוא, ולכן אני פונה אליו בתפילה, זה נקרא שעל זה אנחנו מתפללים. אבל בשעה שאדם מתפלל זה יוצא ממקום פנימי. הידיעה וההרגשה והשווה אל הלב, עד כמה אני צריך את הקדוש ברוך הוא, עד כמה אני תלוי בקדוש ברוך הוא. אז אמר לי אדמו"ר מפוריסוב, זה מה שדוד המלך, דוד המלך אומר, תחת אהבתי הסתנוני ואני תפילה. גם כשאני לא מתפלל לקדוש ברוך הוא, בנפש אני יודע כל שנייה ושנייה עד כמה אני תלוי בו. אין לי הסך הדעת מהנקודה הזאת של לזכור כמה אני צריך את הקדוש ברוך הוא בכל שנייה ושנייה. זה נקרא שאדם כבר קונה את הקשר עם הקדוש ברוך הוא בשלמות הלב. זה גם שהוא לא מתפלל, גם שהוא מדבר עכשיו דיבורים, עכשיו הוא יוצא עם הצבא להילחם. אז זה ממש מלחמה, אומר, אתם תלכו מפה, אנחנו נלך מפה, וכן הלאה. הוא כולו עוסק עכשיו בעולם הזה. עם כל זה, בנפש, בפנימיות הנפש, הוא לא נשכח ממנו לשנייה אחת, עד כמה הוא תלוי וצריך את הרחמים של הקדוש ברוך הוא. זה נקרא המדרגה, תחת אהבתי הסתנוני ואני תפילה. לא אני מתפלל, אני תפילה. הנפש כבר היא בעצמה, כל העצמות של הנפש של דוד המלך, זה הבחינה של תפילה. זה ההכרה וההרגשה הפנימית עד כמה שהוא צריך את הקדוש ברוך הוא. לכן, אומר רבנו, יש מדרגה של צדיקים גדולים מאוד, שהם כל רגע ורגע, גם שהם לא אומרים לקדוש ברוך הוא תודה, אבל בנפש הם יודעים, הם לא חושב, אין להם מסך הדעת. לרגע אחד, כל מה שאתה עושה, הנפש שלהם אומרת את זה לקדוש ברוך הוא, כל מה שאתה עושה, בין לטוב, בין למוטב, בין אם זה בעלייה, בין אם זה ירידה, אני יודע שזה רק חסדים ממך. אין שום דבר, אין פה שום הסתרה לצדיקים האלה, אין שום הסתרה מהנקודה הזאת. יש מדרש נפלא מאוד, המדרש הזה מובא בחומש בראשית פרשת וישב. המדרש הזה מדבר, מספר או מאיר הערה על יעקב אבינו. בשעה שהשבטים, הבנים של יעקב אבינו, פעם ראשונה הלכו למצרים, יוסף עשה להם שם תרגיל שלם, אמר להם, מי אתם? הוא הכחיש, הוא לא הסתיר את עצמו.
אמר להם, מי אתם? ואז הוא אמר להם, הם סיפרו לו, אז הם אמרו לו, יש לכם, הוא אמר להם, יש לכם עוד אח אחד קטן בארץ כנען, תביאו אותו אליי, זה היה בנימין, תביאו את בנימין אליי, ובינתיים, אני לוקח את שמעון, אני אוסר את שמעון, לכו תביאו אליי את בנימין. כשהם באו ליעקב אבינו והם סיפרו לו את זה, והם אמרו לו, מלך המלך במצרים אמר לנו להביא את בנימין, אז יעקב אבינו אמר להם, אמר לבנים שלו, אמר להם, למה הראותם לומר לאיש עוד אח קטון לנו? למה עשיתם את הדבר הרע הזה? למה הראתם לי להגיד שיש עוד אח קטן, שיש לכם עוד אח קטן? משמע סיפרתם לו את הסיפור הזה? הם אמרו לו, מה, אנחנו ידענו שהוא יבקש את זה? אבל המדרש מדבר על הפסוק הזה, על המילים האלה שאמר יעקב אבינו, למה הראותם? כתוב במדרש רבה בלשון הזאת, אומר המדרש, מעולם לא אמר יעקב אבינו דיבור של הבל מפיו, אלא הדיבור הזה. למה הראותם? אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, אני ממליך את הבן שלך במצרים, ואני מכין לכם את כל זמן הגלות, ואני מכין לכם אתכם כבר לקראת מתן תורה, ואתה אומר למה הראותם? אתה לא מבין שכל זה זה רק לטובה הנצחית שלכם, כל מה שעכשיו נעשה, כולל כל פרט ופרט? אז אומר, המדרש מגלה לנו בעצם דבר גדול מאוד על יעקב אבינו. יעקב אבינו מעולם, מעולם לא ראה בימי חייו שום דבר רע. הכל הוא ראה שזה הכל לטובה. לכן, הכל הנשמה של יעקב אבינו כל הזמן הייתה אומרת לקדוש ברוך הוא תודה. גם אם עכשיו הוא לא אומר בפועל תודה, כמו שדוד המלך מעיד על עצמו, ואני תפילה, אומר יעקב אבינו ואני הודעה. בכל דבר ודבר. יעקב אבינו עבר הרבה ניסיונות, הרבה קשיים, הרבה התמודדויות, לא היה לו חיים קלים. ועם כל זה, בכל מקום ומקום, בכל מצב שהוא היה, עשיו רדף אחריו. אחר כך לבן רימה אותו 20 שנה, ואחר כך מעשה דינה, ועוד מכירת יוסף. אין סוף תלאות עבר יעקב אבינו. ועם כל זה, בכל התלאות שהוא עבר יעקב אבינו, מה יעקב אבינו היה, הנשמה שלו, מה הנפש שלו, מה הייתה אומרת? תודה. תודה לשם, אני יודע שהכל לטובה. קשה לי, יש לי פה הסתרת פנים, אני כרגע לא רואה את החסדים שלך, אבל אני יודע בעומק הלב שלי שזה רק חסדים. זה אומר, הבן אומר, שזה נקרא הקפצן עקבת פה. הקפצן עקבת פה זה ההודעה לקדוש ברוך הוא בכל שנייה ושנייה. כמו שדוד המלך הוא בבחינת ואני תפילה, הקפצן עקבת פה שזה יעקב אבינו ואני הודעה. ההודעה זה שאדם רואה איך שכל מה שקורה איתו זה הכל לטובה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שזה אחד העבודות בפנימיות של הלב של האדם, זה אחד הדברים הכי קשים. מה העבודה הזאת? העבודה היא לאט לאט להתחיל להתבונן שכל מה שהעיניים שלנו רואות זה לא האמת. האדם רואה לעיניים והשם רואה ללבב. יש בזה כמה פירושים. אחד הפירושים, העיניים שלנו רואות את החיצוניות של העולם, את החיצוניות של ההנהגה, אבל יש פנימיות. מה העבודה של כל הצדיקים? העבודה של כל הצדיקים, שאף על פי שהם עברו אין סוף ניסיונות, קשיים ומשברים, עם כל זה, בכל מקום שהם היו, תמיד הם היו עובדים ומתאמצים מאוד להתחבר עם הנקודה הפנימית, אף על פי שאני לא רואה פה את הטוב שיש בדבר, נהפוך הוא, אני רואה פה עכשיו לכאורה רק שהכל נחרב. עם כל זה, אני מסתכל בנקודה הפנימית ואני מבין, ואני מתחבר בעצם, שוודאי שגם מה שבעיניים שלי נראה עכשיו, דבר לא טוב, דבר של חורבן, של קלקול, משברים, ירידות וכן הלאה, עם כל בזה בוודאי מעט השם היה הדבר וזה לטובה. אז הצדיקים מתחברים כל הזמן עם הנקודה הפנימית, שהנקודה הפנימית זה לראות את הטוב, וזה הסוד של השמחה. כל הסוד של השמחה, השורש של השמחה, שאדם זוכה להתחבר עם הנקודה הזאת. עצבות זה פירוד. ברגע שאדם מתחיל לראות שהעולם הזה הוא עולם של קלקול, אז יש פה משברים ומשהו פה לא בסדר, מפה מתחיל כל העצבות. אבל אם אדם זוכה להתחבר עם הנקודה העמוקה, עם הנקודה הפנימית, ואפילו מה שאני מרגיש ואני רואה, שעכשיו זה הכל לא לטובה. האם כל זה אני מתחבר עם נקודה פנימית? ודאי שזה לטובה. אני לא מבין איך, אבל אני באמונה, אני מאמין, כל מה שהשם עושה, הכל לטובה. וזה אחת העבודות הכי קשות בחיים של האדם. כל פעם מתחבר יותר ויותר עם הנקודה הזאת.
אבל ככל שאדם זוכה יותר להתחבר עם המקום הזה ועם הנקודה הזאת, אדם מקבל בעצם את המתנה הכי גדולה בעולם הזה. מה זה המתנה הכי גדולה בעולם הזה? אומר רבנו, שמחה. זה הסוד של השמחה. כשיש פירוד, מה זה יש פירוד? גם אם האדם מאמין בקדוש ברוך הוא. אבל הוא אומר, כן, אני מאמין בקדוש ברוך הוא. הנה, אתה רואה, אני מתפלל, התפללתי עם שחרית, אני שומר שבת, אבל אני אגיד לך את האמת, הקדוש ברוך הוא עושה ככה. רוב ההנהגה של הקדוש ברוך הוא היא בסדר. אבל תשמע, יש פה בעיות קצת. יש פה כמה דברים שהם לא כל כך בסדר. לדוגמה, ברוך השם, מה שמישהו אמר לי, תראה, יש לי משפחה, ברוך השם, כמה ילדים. איזה, כל כך קשה, כל חודש נחנקים בפרנסה. עוד $2,000 כל חודש, אין שום בעיות, אנחנו יכולים אפילו 500 שקל כל חודש לחסוך. הנה, מה, זה שחסר לי $2,000 זה לא בעיה בהנהגה. זה לא, אתה רואה, הקדוש ברוך הוא בסדר, הוא טוב. אבל $2,000 האלה זה חסר פה משהו. העבודה שלנו זה להיכנס בהתבוננות שגם החסרונות שלנו זה גם לטובתנו. חסר לנו, אבל בוודאי שגם החסרונות האלה הן לטובתנו. ולא רק שהחסרונות שלנו לטובתנו, גם שקורים בתוך החיים שלנו משברים, זה גם לטובתנו. לא מבין איך זה יכול להיות? זה סוד השם. והקדוש ברוך הוא לא, אנחנו לא אמורים כל דבר ודבר להבין. אבל אנחנו אמורים כן להאמין בכל דבר. כלומר, להתחבר עם הנקודה העמוקה של האמונה. היום, לפני כמה זמן, מישהו בא וסיפר לי על בעיה שקרה להם בבית, במשפחה. והיה בעצבות מאוד גדולה מהדבר הזה. אחד הילדים לא התנהג בסדר, וזה גרם לעוד כל מיני דברים. ברוך השם, בכל בית יהודי היום טוב, זה קורה. זה היום המציאות שלנו. אבל הוא היה מאוד, מאוד עצוב, מאוד שבור. אז סיפרתי לו סיפור. אמרתי לו, אתה יודע, היה פעם בירושלים, היה איזה צדיק. לפני כמה שנים, היה גר בירושלים. אתה יודע מה קרה אצלו בבית? אני רציתי לחזק אותו, אז סיפרתי לו סיפור, אמרתי לו, זה סיפור אמיתי, אני לא מספר לך סתם סיפורים. אני מכיר אישית את הסיפור הזה. אמר לי, מה קרה שם? אמרתי לו, תראה, ברור השם, לצדיק הזה, יש הרבה ילדים. אתה יודע מה קרה יום אחד? יש לו גם ילדים מאישה אחת, ויש לו גם ילדים מאישה אחרת. יום אחד, בן מאישה אחת, אתה לא מתאר מה שהוא עשה, בן מאישה אחת, אנס את הבת, את אחותו מאישה אחרת. אח שלה, מאותו אימא, ראה את זה, אתה יודע מה הוא עושה? הוא כל כך התרגז, הוא הלך והרג אותו. אמרתי לו, תראה לך, הצדיק הזה, איך הוא חי בבית? תראה מה קרה לו בבית. אמר לי, אני לא מאמין שהיה כזה סיפור. אמרתי לו, תפתח ספר מלכים, דוד המלך. כל הסיפור של אמנון ותמר. אנחנו, מן הסתם כולם יודעים, הסיפור של אמנון ותמר זה בדיוק מה שהיה. אמנון אנס את תמר, אבשלום היה אח של תמר מאותו אימא, הרג את אמנון, וכל זה דוד המלך צריך לעבור בתוך הבית שלו. אנחנו חושבים שזה, היום רק יש בעיה קטנה בבית, האדם בקושי מחזיק מעמד. אנחנו חושבים שדוד המלך זה היה לו קל כל הדבר הזה. ודאי שזה משבר נוראי, דבר נוראי לעבור כזה דבר. איך דוד המלך יכל לעבור את זה? להמשיך להיות דוד המלך, להמשיך להניג את עם ישראל. מכיוון שזו הייתה העבודה של דוד המלך, להתחבר בכל מקום. בכל נקודה, אפילו שאני רואה בעיניים שלי את המשבר הכי גדול בבריאה, יש דבר יותר גרוע מזה בבריאה, אני מתחבר עם הנקודה הטובה. אני מתחבר שאף על פי כן, ודאי שכל מה שהשם עושה הכל לטובה, וזה נותן לאדם את הכוח להמשיך הלאה. לא, ולא רק להמשיך הלאה, אלא בחיות, בשמחה, בהתחזקות. רק שאדם יתחבר עם הנקודה הזאת, שבאמת כל מה שהשם עושה הכל לטובה, זה החיות של האדם. זה נותן לאדם את כל הכוח לעשות את כל הדברים. דוגמה נוספת לדבר, הגמרא, בסוף מסכת מכות, הגמרא מספרת על ארבעה חכמים, רבי שמעון בן גמליאל, רבי אלעזר, רבי עקיבא, רבי טרפון. ארבעה חכמים הלכו והגיעו, זה היה אחרי חורבן בית המקדש, הם ראו את החורבן, הם חיו בתקופת החורבן. הם הגיעו, אחרי חורבן בית המקדש, הם הגיעו לירושלים. ראו שועל יוצא מקודש הקודשים. התחילו לפקוט. רבי שמעון בן גמליאל, רבי אלעזר ורבי טרפון התחילו לפקוט. רבי עקיבא היה משחק. שימו לב, לא מצחק, משחק. ככה כתוב. יש גמרות שכתוב שמה, היה מצחק, יש בצד כוכבית, הגעה, לא צריך לכתוב מצחק, אלא משחק.
נו, מה זה משנה? משחק, משחק. מה הגמרא שם מתפלפלת איתנו? משחק, משחק. היה צוחק, העיקר שהיה צוחק. אז רבי עקיבא היה משחק. אמרו לו חבריו, עקיבא, שועל יוצא מקודש הקודשים, ואתה, על זה, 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 על זה צוחקים. עכשיו, זה הזמן של לצחוק, אנחנו בוכים. אז הוא אמר להם, על מה שאתם בוכים, אני צוחק. אמרו לו, תסביר לנו. ידעו שהוא חכם, תסביר לנו. הוא אמר להם, יש נבואה. או, כתוב, השואלים ילכו בו, בקודש הקודשים, ששואלים ילכו בקודש הקודשים. אז יש נבואה כזאת. הוא אומר, אבל יש עוד נבואה. עוד ישבו סקנים וסקנות, נערים וילדים בירושלים. הוא אמר להם, רבי עקיבא, עד שלא הייתה הנבואה הראשונה, עד שלא ראיתי את הנבואה הראשונה מתקיימת, ששואלים ילכו בו, לא ציפיתי לנבואה השנייה, עוד ישבו סקנים וסקנות בירושלים. עכשיו שראיתי את הנבואה הראשונה, מיד אני כבר מחכה לנבואה השנייה. עכשיו אני יודע שתתקיים גם הנבואה השנייה, עוד ירושלים תתמלא במיליונים של בני אדם. וכנראה שזה יהיה בתשעה באב הזה, בעזרת השם. אז הדבר הזה, באמת, אחר כך הגמרא אומרת, שהחכמים אמרו לו, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. ובאמת, מדוע, מה עומק הדברים של רבי עקיבא? ורבי עקיבא אומר פה דברים עמוקים. רבי עקיבא אומר להם, אתם רואים שועל. מה זה שועל? שועל זה חיה טמאה. מאיפה יוצאת? מקודש הקודשים. וזה הביזיון הכי גדול. המקום שכתוב בו, כל הזר הקרב מות יומת, רק לכהן הגדול, מותר להיכנס למקום הזה, וגם רק ביום הכיפורים. המקום הקדוש, הכי קדוש בעולם, שואלים, חיות מאות יוצאים ממנו, אז יש צער יותר גדול מזה? אמר להם רבי עקיבא, בעומק הדברים, הוא אמר להם, מה זה שועל? שועל זה סוד. שועל זה נקרא, אותיות של המילה שועל זה, שין עין למד וב. זה האותיות של המילה שועל, שין עין למד וב. בקבלה כתוב, שין עין למד וב, זה מרמז על כל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הדרך, האור האלוקי שמנהיג את העולם, זה נקרא שין עין למד וב. שין עין זה נקרא סוד כתר, עריך, למד וב זה נקרא סוד התפארת, בתורת הסוד, שין עין למד וב זה כל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. רבי עקיבא גילה להם נקודה מאוד עמוקה. הוא אמר להם, מה אתם רואים? אתם רואים שעכשיו, מהמקום שכל העולם מקבל את השפע שלו, יוצאות חיות טמאות. זאת אומרת שמי מקבל את השפע? חיות טמאות. הטמאים שהטומאה בעולם מקבלת שפע. אמר להם רבי עקיבא, תדעו לכם, אף על פי שאתם רואים שעכשיו כל השפע, כל ההצלחה זה של חיות טמאות. זאת אומרת, דווקא האומות, הטמאות, הן מצליחות והן מקבלות את השפע. תדעו לכם שכל זה, זה רק שיניים לעין ודבב. גם זה, זה רק הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מתלבש בתוך האומות הטמאות להנהיג את העולם. זאת אומרת, הוא גילה להם דבר עמוק. מה ההבדל בין זמן גאולה לבין זמן גלות? אין הבדל. גם בגלות, גם בגאולה, אין עוד מלבדו ורק הוא מנהיג את העולם. רק בזמן הגלות, הקדוש ברוך הוא מלביש את ההנהגה שלו בתוך חיות טמאות. מי זה החיות הטמאות? טוב, היום זה לא חסר. לזה. כל מי ששומע חדשות יכול להגיד עכשיו 15 חיות טמאות. מתחיל מפוטין, נעבור לאובמה ונסיים בדש. אז זה החיות הטמאות. אז אומר להם רבי עקיבא, תדעו לכם, אף על פי שאתם רואים כזה רשע בעולם, כזאת טומאה בעולם, עם כל זה, זה רק הקדוש ברוך הוא. אז אם זה הקדוש ברוך הוא, למה הקדוש ברוך הוא עושה את זה? אמר להם רבי עקיבא, תדעו לכם, כדי שאנחנו נזכה לצחוק. לא לצחוק, לשחוק. נזכה לסוד השחוק. מה זה סוד השחוק? שאנחנו נראה שאף על פי שאנחנו רואים הסתרה, ואנחנו רואים קשיים, ואנחנו רואים התמודדות, עם כל זה, זה תיקון הגלות. תיקון הגלות שיהיה לנו מסך של הסתרה, והעבודה שלנו תהיה לפקוע את המסך הזה, להסתכל מה יש בפנימיות, מה מסתתר מאחורי המסך הזה, ולראות שהשם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד, ועוד מעט הולך לגאול אותנו. וזה מה שאומר להם, אני רואה את הקדוש ברוך הוא עכשיו, וכבר עכשיו אני רואה שהקדוש ברוך הוא גם יגאל אותנו. לכן הוא אמר להם גם את נבואת הגאולה, עוד ישבו סקנים וסקנות בחוצות ירושלים. העבודה שלנו, רבי עקיבא גילה להם דבר מאוד עמוק, העבודה שלנו זה לקיים עכשיו, אז ימלא צחוק פינו, לא צחוק. עכשיו הקדוש ברוך הוא, מה כתוב בתהילים על הקדוש ברוך הוא?
יושב בשמיים ישחק למו. שימו לב, מה זה, למה זה, למה הפסוקים ורבי עקיבא אומר שחוק ולא צחוק? מסביר רבנו אריה הקדוש בספר שנקרא עץ חיים, שבאמת יש מושג שנקרא צחוק ויש מושג שנקרא שחוק. צחוק בגימטריה, צחוק בגימטריה זה אור. שחוק בגימטריה זה שתי אור, פעמיים אור. שחוק בגימטריה זה פעמיים צחוק. מה הכוונה? מה המשמעות של המילים? הכוונה אור זה שאדם רואה את ההשגה האמיתית, איך הכל לטובה. כשאדם שמח מדברים שקורים בעולם הזה, אז הוא צוחק, אז הוא מקבל הערה, הערה של הטוב בעולם הזה. רבי עקיבא אמר, אבל יש מדרגה של השגה כזאת, שהיא נקראת סוד השחוק, שזה פעמיים אור, זה דעת מעל דעת, שגם מה שנראה בעיניים שלנו כלא טוב, זה אך ורק לטובה. זה נקרא סוד השחוק. כשיש דבר שבעולם הזה משמח אותנו ואנחנו שמחים, אז אנחנו צוחקים, הכוונה שמחים, אז אנחנו רואים את זה לטובה. אבל רבי עקיבא ראה שגם מה שאנחנו רואים שהוא לא לטובה, הוא גם רק לטובה. וזה נקרא סוד השחוק. ולעתיד לבוא שתמלא הארץ דעה, בתשעה באב השנה, הבנה. תמלא הארץ דעה, יבוא משיח, אז יתקיים, אז ימלא שחוק פינו. מה זה שחוק פינו? על מה נצחק? על כל מה שבחינו עכשיו, אז נצחק. זה פתאום, ישבו שני חברים, רובן ושימון ישבו, ורובן יגיד לשימון, אתה זוכר איך לפני 20 שנה ישבנו, ואיך התלוננו על, על הקשיים, ועל מה שהיה רע ולא היה בסדר, ואז שימון יגיד לו, כן, אני זוכר, ואז יתחילו לצחוק, תראה איזה צחוק זה היה, איך הכל היה כל כך לטובה, ואנחנו התלוננו על זה. זה אז ימלא שחוק פינו, שתמלא ארץ דעה, אז נראה את הדעת הזאתי, איך כל נקודה ונקודה הכל לטובה. זה העבודה שלנו, זה נקרא הקפצן, עקבת פה. העבודה שלנו זה כל ימי חיינו להתחבר עם המקום הזה שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל לטובה. כל, כמו שאמר רבי עקיבא, כל מן דעביד רחמנה לתו עביד. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובה. זה העבודה פנימית. אבל כשאדם זוכה לעבוד את העבודה הזאת, האדם זוכה לשמחה. היום כמעט כל העולם חסר להם שמחה. אז הולכים ליועצים, לפסיכולוגים, לפסיכיאטרים, יש היום גם כל מיני אנשים באים מהמזרח, הם אומרים, תשמע, תעשה 6 שעות יוגה, מדיטציות, תקבל שלוות הנפש, אולי תהיה בשמחה. הפסיכולוג אומר, תשמע, לך, תשחק כדורגל, תהיה בשמחה. יש כאלה שאומרים, תיקח כדור, תהיה בשמחה. יש כל מיני שיטות איך לרפות את הנפש. רבנו אומר לנו את התרופה שהיא שורש כל התרופות. אז זה הנקודה, רבנו אומר לנו, תתחבר עם הנקודה של האמונה בבחינה הזאת, שכל מה שהשם עושה הכל לטובה, ככל שתתחבר עם הנקודה הזאת, הדבר הראשון אתה תקבל שמחה. זה מה שרבנו מלמד אותנו. זה נקרא סוד הקפצן עקבת פה. אבל מיד הוא אומר להם עוד דבר. הוא אומר להם, ובאמת, יש לי דיבורים נפלאים מאוד, ואין נברא בעולם שלא רוצה לשמוע את הדיבורים שלי. ואני יכול לדבר חידות ושירים, ובאלה החידות השירים שאני יודע, יש בהם כל החוכמות שבעולם. וכולם ירצו לקבל ולשמוע את החוכמות שלי. זה צריך קצת להבין, כמו שאמרנו, הדברים של רבנו הם דברים מאוד עמוקים. מה רבנו אומר? שיש לו את כל החוכמות שבעולם. וכל זה זה חידות ושירים. למה דווקא אומר חוכמות? למה? אם אדם הוא חכם, למה שיגיד חידות? וגם עוד דבר, מה הקשר בין שירים לחוכמות? אדם חכם, הוא הופך להיות זמר טוב? מה, נשלח אותו עכשיו לכוכב נולד בגלל שהוא חכם? מה הקשר בין שירים לבין חוכמות? אבל באמת, כמו שאמרנו, דברי רבנו מאוד עמוקים. רבנו אומר, דבר ראשון, רבנו מלמד אותנו פה, הוא אומר, איך אדם זוכה לחוכמה? חוכמה אמיתית. איך אדם זוכה? אומר רבנו, ככל שאדם זוכה לקנות בלב יותר את הנקודה הזאת, שכל מה שהשם עושה זה הכל לטובה, ככל שאדם זוכה להתחבר, אומר רבנו קודם, אמרנו, מה הוא מקבל במתנה? אמרנו קודם, שמחה. עכשיו אומר רבנו, עוד דבר הוא מקבל. הוא מקבל חוכמה. לזכות לחוכמה אמיתית בעולם הזה, זה כמה שאדם זוכה להתחבר עם הנקודה.
כל מה שהשם עושה, הכל לטובה. כמה שאדם זוכה להשיב את זה אל הלב שלו, ככל שאדם זוכה להשיב את זה אל הלב שלו, ככה הקדוש ברוך הוא נותן לו במתנה לא רק שמחה, גם חוכמה אמיתית. לא חוכמה של דמיונות, יש חוכמה של דמיונות. אדם יכול לדמיין כל מיני דברים, הוא חושב שהוא חכם, אבל זה לא חוכמה אמיתית. לזכות לחוכמה אמיתית, רבנו אומר לנו, פה זה כתוב בליקוטי מוהר"ן, שעל ידי שאדם זוכה להתחבר בלב עם הנקודה של כל מה שהשם עושה הכל לטובה, וזה מאיר לו בלב, אדם זוכה לחוכמה אמיתית. זה הסוד של החוכמה. ורבנו אומר, ואצל הקבצן עקבת פה, שהוא כבר היה בשלמות גדולה מאוד, שבכל מצב, בכל עניין, בכל מציאות, תמיד היה רואה רק את החסדים של הקדוש ברוך הוא, אז הוא זכה, מכיוון שהיה שלם בזה, הוא גם היה שלם בחוכמות. הוא זכה להשיג את כל החוכמות שיש בבריאה. ואז הוא זכה להגיד חידות ושירים. אז זה צריך קצת להבין, מדוע רבנו אומר, כשהאדם זוכה לחוכמות, אז הוא אומר חידות ושירים. לכאורה, מה הקשר? מה זה? אז הוא יעבוד באיזה עיתון, יתחיל לכתוב חידות בגלל שהוא חכם. זה החוכמה של האדם להגיד חידות. אבל רבנו אומר פה נקודה עמוקה. הוא אומר, הוא באמת, אדם שזכה לכאלה חוכמות, באמת העולם, כל העולם, אנחנו לא יכולים בכלל להבין אותו מרוב החוכמה שהשיג. הצדיקים הגדולים שהשיגו את החוכמה האמיתית והפנימית, אין לנו שום התחברות והתקשרות עם החוכמה שלהם. החוכמה שלהם היא כל כך גבוהה מהשכל שלנו ומההשגה שלנו, שאין לנו שום השגה בכלל להתקרב. לכן אם הם יתחילו לדבר איתנו, מה הם יודעים, זה לא יועיל לנו. למה זה לא יועיל לנו? זה עולם אחר לגמרי, זה עולם רוחני אחר לגמרי. הם רואים ומבינים ומשיגים במקומות אחרים לגמרי. אבל הצדיקים רוצים להוביל אותנו אל המקום הזה, רוצים להאיר בנו. לכן הם לא יכולים לדבר את כל מה שהם משיגים כפי שזה, כפי שהוא. הם לא יכולים להגיד לנו את ההשגות שלהם, כי זה לא יהיה לנו לתועלת, לא נבין שום דבר. אז מה הם עושים? הם מלבישים את כל דברי החוכמה בלבושים. הם מלבישים את זה בלבושים של חידות, של סיפורי מעשיות, של משלים, של רמזים. לכן זה עוד חוכמה בתוך החוכמה. בעצם יש פה שתי בחינות. יש בחינה אחת מה שהצדיק משיג. אבל הצדיק משיג לא רק את החוכמה העליונה, הוא גם משיג איך להלביש את זה בסיפורים, במשלים ובחידות, בדרכים כאלה, שעל ידם גם אנחנו בעצמנו נוכל להתחיל להתחבר עם המקום הזה. זה נקרא לעשות לבושים להשגות ולחוכמה של הצדיק. לכן אנחנו צריכים לדעת שכל הדיבורים של הצדיקים האמיתיים, זה תמיד צריך לחקור מה הכוונה, מה עומק דבריהם. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שכל דיבורי הצדיק זה רזין דרזין. זה לא סודות, זה סודות של הסודות. סודות בתוך סודות. ואין אצל הצדיקים הגדולים דברים כפשוטם. גם אם נשמע דברים פשוטים לכאורה, צריך לדעת שיש איזה הלבשה. למעשה, זה מה שעכשיו אנחנו עושים. לומדים את הסיפור הזה. הסיפורי מעשיות של רבנו, הם בעצמם הלבשות של החוכמה הגבוהה, ההשגה העצומה שרבנו השיג, והלביש את זה בסיפורי מעשיות כדי להוריד את זה, להוריד את כל ההשגה שלו אלינו. יש סיפור, בעניין הזה יש סיפור, בהתחלה רבנו היה מאוד מאוד נסתר ונעלם. אף אחד לא הכיר אותו. עוד היה עושה מעשה שטות, שיחשבו שהוא קצת לא בסדר, היה באיזשהו מקום, אפילו פעם נתנו לו סתירה, אז עשה שטויות שם באיזשהו מקום. אבל בגיל מסוים, אז רבנו התחיל להניג את העולם, התחיל להתגלות. ואז אח של רבנו, לרבנו היה אח, קראו לאח של רבנו רבי יחיאל. אז הוא שמע, פתאום מתחילים לדבר שאח שלו צדיק מאוד גדול ומשהו מיוחד. אז רבי יחיאל אמר, רגע, זה אח שלי, לא? מדברים עליו כאלה דיבורים, אז אני גם אלך אליו. אני גם רוצה שהוא יעזור לי, ידריך אותי, יעזור לי להגיע גם לתיקון שלי. אז רבי יחיאל נסע, שבת ראשונה הוא נסע לרבנו, נסע לאח שלו. אז בוודאי, רבנו הזמין אותו לסעודות שבת, שיהיה איתו בסעודות שבת. אז רבי יחיאל אחר כך סיפר, בליל שבת, הוא היה אצל רבנו, הוא הרגיש באמת מאוד מיוחד, קדושה מאוד מיוחדת בליל שבת. אז הוא התחיל להתחבר, הוא התחיל להתחבר עם הנקודה, אמר, באמת, אח שלי כנראה הולך להיות הרבי שלי. אני הולך לקבל אותו כרבי שלי. למחרת בבוקר, בסעודת שבת,
בבוקר רבנו היה נוהג להזמין את כל הסוחרים של העדרים, של השברים, כבשים, אילים, וכל מיני סוחרים, עצים, היה מזמין אותם, היו יושבים איתו בסעודת שבת או באים אחרי הסעודה. עכשיו מה היה? זה רבי יחיאל אומר, כתב את זה אחר כך, אומר, לא שמעתי מרבנו שום דבר תורה. טוב, תחזק אותם, אנשים שכל השבוע עוסקים בעבודה, תגיד להם איזה דבר תורה, איזה וורד בפרשת השבוע, איזה רעיון יפה. במקום זה, רבנו דיבר איתם על המסחר. כל הסעודת שבת הוא רק דיבר איתם על המסחר. הפר הזה כמה עולה בשוק הזה. כמה מוכרים אותו, זה היה בברסלב, כמה מוכרים אותו בשוק של ברסלב, כמה מוכרים אותו בשוק של אומן. ככה דיבר איתם הכל רק ענייני העולם הזה. רבי יחיאל מאוד התפלא, אמר זה ככה, ככה צדיק מתנהג בסעודת שבת, רק מדבר דיבורים של מסחר, של עבודה. אמר טוב, נחכה לסעודה שלישית. סעודה שלישית, אותו דבר, גם. אבינו רק דיבר דיבורי, רק דיבר על כבשים, על שברים, כמה עולה וכן הלאה. במוצאי שבת, רבי יחיאל לא התאפק, הוא אמר לה, הוא פנה לה, בכל אופן זה אח שלו. כל הכבוד, אבל זה אח שלו. אמר לו, אומר, האחי היקר, איך זה בשבת? כל השבת, שתי סעודות בשבת, יושבים ומדברים דיבורי חול. זה גם לכאורה אפילו ספק אם מותר על פי ההלכה. אתה שואל אותם כמה זה עולה וכמה בשוק הזה. מה העניין? תשב איתם ביום ראשון. מה זה בסעודות שבת אתה יושב ומדבר איתם על הדברים האלה? אז הבנו אמר לו, שאל אותו, אמר לו, אתה זוכר מה דיברתי? אז הוא אומר, מה, אני זוכר? עוד אתה רוצה שאני אזכור? מה, זה דבר תורה שעכשיו אני ארשום אותו? אז הבנו אמר לו, טוב, אז אתה לא זוכר, אני אזכיר לך. הוא התחיל להזכיר לו את הדיבורים שהוא דיבר, והבנו אמר לו, ועכשיו בוא אני אגיד לך מה זה באמת היו השיחות. והתחיל לגלות לו כאלה סודות שהיו לו לרבנו בתוך השיחות האלה, עד שבשלב מסוים, רבנו אמר לרבי יחיאל, זה היה במוצאי שבת, בצאת השבת, רבנו אמר לרבי יחיאל, לך תפתח את החלון. הוא פתח את החלון, הוא ראה שכבר אור יום. הוא כל הלילה ישב ושמע את הסודות האלה. רבי יחיאל מספר אחר כך, שלושה ימים הוא שכב במיטה ולא ידע בין יום ולילה. ברוב מה שרבנו גילה לו בדברים האלה. אז זה מה שרבנו אומר פה, שכל הדיבורים, וכל הדיבורים של הצדיקים, צריך לדעת בכל דבר ודבר. גם מה שאנחנו לומדים בסיפורים העשיות, זה הכל פנימיות, יש בכל, לכן רבנו קורא לזה חידות. הוא קורא לזה חידות, כי זה יש בזה אור פנימי, יש בזה השגה פנימית, ועל ידי זה אנחנו לומדים את זה כל אחד, לפי מה שהוא משיג, כפשוטו. אבל יש בזה תועלת מאוד גדולה. מדוע? כי כבר התחלנו להתחבר עם הנקודה הפנימית הנסתרת שיש בתוך זה. וזה עוזר ומועיל, אומר רבנו, וזה מועיל לאדם מאוד מאוד לתיקון הנפש שלו. אפילו כמה שכל אחד מבין. אבל ברגע שלומדים את זה, מכיוון שיש בתוכו חוכמה מאוד מאוד עמוקה, זה עוזר, זה מועיל לתיקון הנפש של האדם מאוד. היה תקופה של רבי נתן הייתה מחלוקת מאוד גדולה. אז יום אחד החולקים שרדף אחרי רבי נתן, אמר לרבי נתן, אמר לו, אתה יודע, לך אני לא רואה שיש תקווה שאתה תצא אי פעם מהגיהנום. הוא הבטיח לו, הוא ברך אותו שהוא יהיה בגיהנום. זה היה חולק, היה בעל השגה גדולה, הוא ראה שרבי נתן הולך לגיהנום. אז רבי נתן, מה אמר לרבי נתן? אמר לו, גם אם אני צריך ללכת לגיהנום, אני אגיד תורה אחת בליקוטי מוהר"ן, ומיד הגיהנום יתהפך להיות גן עדן. אז אני לא דואג בשום דבר. מדוע? כיוון שברגע שאדם מחובר עם התורה, אפילו שאנחנו לא משיגים את הפנימיות, פה אנחנו לא משיגים, בעולם הזה אנחנו לא משיגים, אבל למעלה מתחילים להראות לאדם מה הוא כן למד. לכן, רבנו אומר שזה עניין גדול מאוד ללמוד את התורות ואת הסיפורים של הצדיקים שהם מבחינת, שהם באמת צדיקים אמיתיים שהשיגו כאלה השגות והלבישו את התורה שלהם בלבושים כאלה, וזה תועלת עצומה מאוד לנפש האדם. אחרי כתוב, עוד דוגמה נוספת לדבר הזה, כמובן זה הזוהר הקדוש. הזוהר זה הכל לבושים של תורה של הצילות, זה תורה, זה התורה העתיקה סתימה. זה הכל לבושים בזוהר הקדוש. לכן, כל הצדיקים אמרו שעצם העובדה שאדם רק גורס את הזוהר, הוא לא מבין, רק הוא קורא מה שהזוהר, את דברי הזוהר, הוא כבר זוכה לזיכוך נפש מאוד גדול בדבר הזה. כי כל התורות של הצדיקים, בגלל האור הפנימי, אז הכל זה חידות, הכל זה משלים, זה הכל סיפורי מעשיות. זה מה שרבנו אומר, שיש לצדיק חוכמות, והחוכמות מתלבשות בחידות. אבל הדבר השני, רבנו אומר עוד דבר, חידות ושירים. מה הקשר לשירים? מה העניין שרבנו אומר שיש בחוכמות של הצדיק חידות ושירים? חידות הבנו, זה הלבושים,
זה ההלבשה וההסתרה שהצדיק צריך להלביש את כל התורה שלו בתוך זה. זה הבנו. אבל מה זה שירים? ובאמת רבנו אומר פה נקודה מאוד מאוד עמוקה. בנקודה הזאת רבנו אומר נקודה מאוד עמוקה. אומר רבנו שלכל תורה שצדיק אמיתי מגלה, לא יש רק את החוכמה, את ההבנה ואת ההשגה של התורה. אלא לכל תורה יש גם ניגון. יש כזה דבר שנקרא, לכל תורה יש ניגון. ורבנו אומר, כתוב בליקוטי מוהר"ן, בחיי מוהר"ן, בעוד מקומות, רבנו אמר, אם הייתי מגלה את הניגונים של התורות שלי, הייתה מתבטלת הבחירה, וכל העולם כולו, כולל הגויים, כולם היו חוזרים אל הקדוש ברוך הוא. הניגון יותר גבוה מהחוכמה. זה סוד. מה עומק הדברים? כתוב בספרי הקבלה, שיש שתי מדרגות רוחניות מאוד גבוהות, בעולמות הרוחניים. אחד זה נקרא הספירה, או מעולם הכתר, ויש מקום מתחתיו שנקרא ספירה, ועולם החוכמה. כל החוכמה שאדם משיג, שאדם מבין דברים, אז הוא קיבל הערה מספירת החוכמה. אבל יש ספירה יותר גבוהה ממנה, הרבה הרבה יותר גבוהה ממנה, שנקראת ספירת הכתר. בספירת הכתר, זה אור רוחני מאוד מאוד גבוה, שאינו יכול להתלבש אצל האדם, לא יכול להתלבש בהשגה. זה יותר מדי גבוה, זה חוכמות יותר מדי גבוהות שהן לא יכולות להתלבש למעשה בהשגה שלנו, בהבנה שלנו. אבל אף על פי כן זה יכול להעיר לאדם. ואיך זה מעיר לאדם? זה מעיר לאדם בתוך הלב שלו. שפתוך הלב שלו הוא מרגיש, פתאום הוא שומע, הוא קורא סיפורי מעשיות, זוהר, ליקוטי מוהר"ן, עוד כל אחד לפי בחינה, מה שהוא קורא, ופתאום אם זה התורות של הצדיקים הגדולים האלה, פתאום הוא מרגיש בלב שמחה מאוד גדולה, חיות והתעוררות של שמחה וחיות פנימית. כל זה, מאיפה זה בא לאדם? זה בא לאדם מהספירה שיותר גבוהה מהחוכמה. זה נקרא עולם הניגון, עולם הכתר זה נקרא עולם הניגון. כי גם הניגונים שמסמכים את האדם, שאנחנו מרגישים כמה ניגונים יכולים לשמח אותנו, הם גם באים מהמקום הזה. לכן יש חוכמה, בכל תורה של הצדיק יש חוכמה, אבל יש גם ניגון. וניגון זה החיות, זה ההתעוררות, זה השמחה שהאדם מקבל מהתורות של הצדיק. לכן אנחנו תמיד, צריכים לדעת, תמיד בתורות של רבנו, תמיד יש חוכמה, אבל יש גם ניגון. וככל שאדם יותר רוצה להתקרב לצדיק, ככה הוא גם זוכה לא לקבל רק את החוכמה, גם את הניגון. מספר רבי נתן, יש ספר, רבי נתן כתב יומן חיים. זה נקרא ימי מוהר"נת, ימי מוהרנו הרב רבי נתן. אז רבי נתן מספר על אחד השבתות שהוא בא לרבנו, אז רבנו היה גר בברסלב, ורבי נתן עוד לא היה גר בברסלב אז, והוא בא לשבת לרבנו. ובאותו שבת, בסעודת שבת, הוא ישב, בסעודת שבת הוא ישב עם רבנו. ואז רבנו אמר כאלה דברי תורה, שבסוף הסעודה רבי נתן הרגיש כזה הערה פנימית, אז במקום לגמרו את הסעודה, זהו, התפזרו, הלכו לישון, 12 בלילה, חצות, צריך ללכת לישון, יש תפילה בבוקר, צריך לקום לתפילה. רבי נתן הרגיש כזה התעוררות פנימית, במקום ללכת לישון, הוא לא יכל ללכת לישון, הוא הרגיש אש פנימית. מה הוא עשה? אז מי שהיה פעם בברסלב יודע, יש שם את הנהר הנפלא הזה, נהר הבוג. אז הוא עבר את נהר הבוג, הלך, היה שם חורשת עצים, וכל הלילה עמד וצעק עליו בחורשת עצים הזאת. בברסלב בוער אש, אבה אותה אלי בי. אז מה זה היה ההתעוררות הזאת? ההתעוררות הזאת, שרבי נתן זה היה, זה נקרא להשיג את הניגונים שיש בתורה של הצדיק. הניגונים שיש בתורה של הצדיק, זה החיות הפנימית, זה האור הפנימי שיש בתוך התורה של הצדיק, שמה היא מעוררת אותנו? עם רצונות וכיסופים להתקרב לקדוש ברוך הוא. הכל הגאולה, אבנו גילה לנו, שמה זה הגאולה? הגאולה זה לפי מה שהקדוש ברוך הוא ירשה ויתיר לצדיק, להתחיל לגלות בעולם את הניגונים שלו. זה כל הגאולה, זה כל העניין הזה, זה כל העולם, ככל שמתגלים יותר הניגונים, זה השמחה והחיות והנועם הפנימי שיש בתורות של הצדיק, לא צריכים לעשות סמינרים, לא צריך לשכנע בן אדם, תחזור בתשובה. אנשים, כשמתגלה להם הניגון, השמחה הזאת מתחילים לרוץ. לרוץ, לחפש את הקדוש ברוך הוא. אז הם מסתובבים בשווקים, ברחובות, איך אמצא את דודי. אמר, תגידו לדודי שחולת אהבה אני, הנשמה של האדם היהודי, אומרת לקדוש ברוך הוא, אני חולה אהבה. מתי האדם מרגיש את זה? כשמתגלה הניגון של התורה של הצדיק.
שמתגלה הניגון של התורה של הצדיק, אדם ממלא. וזה, ברוך השם, זה אנחנו רואים שעכשיו, בתקופה הזאת, הקדוש ברוך הוא מתחיל לגאול את עם ישראל, ואיך רואים שהגאולה, בעצם אנחנו נמצאים כבר בתוך תקופת הגאולה, היא עדיין לא בשלמות, אבל אנחנו נמצאים בתוך התקופה. איך רואים את זה? שאני לא יודע אם דיברו על זה בחדשות, אבל הניגונים של התורות של הצדיק מתחילות להתגלות בעולם. איך אנחנו יכולים לדעת את זה? ברוך השם, בכל מקום, ממש כפשוטו, בכל אתר, במקומות הכי לא צפויים, הכי לא הגיוניים, אנשים מתעוררים ברצונות, בכיסופים, להתקרב לקדוש ברוך הוא. אנשים, היום דיבר איתי מישהו, אמר לי, תשמע, אתה יודע, אתה אומר לי, אתה לא יודע איפה אני נמצא בעולם העסקים, איזה אחד גדול בעולם העסקים. הוא אומר, אני רוצה להגיד לך משהו, יש לנו הכל שם, הכל, מה, אומר, הכל, מה זה הכל? הרבה כסף הוא התכוון, הכל, הכסף יענה את הכל, הכוונה שאדם יש לו כסף, אז הוא אומר שיש לו הכל. אז הוא אומר, יש לנו הכל. הוא אומר, אתה יודע איזה חלל ריק אנחנו נמצאים? הוא אומר, אני אומר לך, אתה לא נמצא שם, אני נמצא שם. הוא אומר, תדע לך, אין שם כלום. אז האנשים מתחילים להתעורר ברצונות ובכיסופים, להתקרב לקדוש ברוך הוא בכל מקום, מהכי מצליחים עד הכי נכשלים, ימינה, שמאלה, זה, הכל זה מתחיל, העולם מתחיל להתעורר בתשובה. איך העולם מתעורר בתשובה? הבן אומר, זה תורה בלקוטי מוהר"ן. הכינור, יש כינור, לצדיק יש כינור, זה הכינור של דוד. אז זה עובר בצאצאים, זה הגיע עד לרבנו הכינור הזה, כמובן שזה דבר רוחני. כשמתחילים לשמוע את הניגון של הכינור של הצדיק, כל העולם פתאום מתחילים להתעורר. כל העולם מתחיל להתעורר בכיסופים, ברצונות, רק להתקרב לקדוש ברוך הוא. ואז מתחילים להפוך את היגון, את ההנחה, הכבדות של העולם הזה, מה זה הופך להיות? הופך להיות ריקודים. זה הסוד של תיקון של תשעה באב. הכל העניין של תשעה באב, זה להפוך את היגון והנחה לססון ושמחה בנקודה הזאת שדיברנו, שהתגלה הניגון של הצדיק. המרגלים באו והם חזרו בתשעה באב, הם חזרו אחרי 40 יום שהם תארו את הארץ. אז הם באו לעם ישראל ואמרו לעם ישראל, אתם יודעים איזה עמים יש שם? ענקים, נפילים, ערים בצורות בשמיים, אי אפשר להיכנס לארץ ישראל. בואו נשאר במדבר, נתחזק, עוד 40 שנה ניכנס. המרגלים רצו לה, אמרו, אי אפשר להתגבר. הכתוב אומרת לנו התורה בפרשת שלח לך, והפקו כל העם בלילה ההוא. כולם ישבו ובכו, מה משה רבנו רוצה מאיתנו? למה משה רבנו אומר לנו להיכנס לארץ ישראל? הם יהרגו אותנו, זה עוד לא הגיע הזמן. אמר הקדוש ברוך הוא להם, אתם בכיתם בכייה לחינם, תפקו עכשיו בכייה לדורות. לכן גם בית המקדש הראשון, גם בית המקדש השני, גם גירוש ספרד, שזה היה מכה מאוד גדולה לעם ישראל, צער מאוד גדול, הכל, כל האסונות הכי גדולים, זה היה בתשעה באב. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל. באמת, אתם בכיתם בכייה לחינם. למה זה נקרא בכייה לחינם? מדוע זה נקרא בכייה לחינם? אומר הזוהר הקדוש, שאם המרגלים היו באים ואומרים, באותו יום שהם באו, הכל בסדר, יש שם עמים, שר צילם, הם כבר לא מציאות בכלל. מה זה שר צילם? הכלב בן יפונה השיג את זה, שהעמים שיושבים בארץ, שר צילם. מה זה שר צילם? לכל אומה, לכל אדם יש אור רוחני. כל הכוח של האדם זה לפי האור הרוחני שלו. שיש אור רוחני, יש לאומה כוח. שאין אור רוחני, אין לאומה כוח. אז הכלב בן יפונה אמר להם, אתם ראיתם את בעיניים. מה ראיתם? ענקים, גיבורים, גדולים, אי אפשר לכבוש אותם. אמר להם כלב בן יפונה, אני כבר ראיתי, אני זכיתי לראות שר צילם, האור הרוחני, שר מהם. אז מה אם כן? אז הרב אמר, הרב ברלנד אמר לפני שבועיים, אז הוא אמר, מה זה שר צילם? אמר להם, עכשיו הם דחלילים ודפורים. אל תעשו שום דבר, אפילו פו אתם לא צריכים לעשות. אתם תפילו אותם. רק הכל פתוח. זה הצדיק, זה כלב בן יפונה, זכה לראות כשר צילם. אז באמת, אם היו שומעים לכל משה רבנו, ולכל כלב בן יפונה, ולכל יהושע בן נון, שהכל בסדר ואין מה לפחד, מה היו עושים באותו לילה? מה היו אמורים לעשות באותו לילה? עכשיו המרגלים הגיעו, באו לבשר, אם הם היו מבשרים שהכל בסדר. וכמו שכלב בן יפונה אמר, מה היו עושים באותו לילה? הסדר היה כך, באותו לילה של תשעה באב,
היו רוקדים כל הלילה, ומחרת בבוקר מתארגנים, ביוד באב, מתחילים להיכנס לארץ ישראל, שלושה ימים היו מגיעים לארץ ישראל, בטו באב, באותה שנה, משה רבנו היה בונה את בית המקדש, והיה מגיע התיקון השלם. ככה כתוב בספרים הקדושים, הסדר הזה. זאת אומרת שבעצם, אותו לילה שבכו, זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, בכיתם בכייה לחינם, מה הייתם צריכים לעשות? הייתם צריכים לרקוד, לא הייתם צריכים לבכות. הפוך, זה ריקודים. לכן, תשעה באב זה יום של ריקודים בפנימיות שלו. לא האמנו למשה רבנו, אז זה יתהפך עכשיו להיות לבחייה לדורות, עד השנה הזאת. השנה הזאת כבר זה יהיה בעזרת השם, שהזמן של ריקודים. כל זה אנחנו זוכים, על כך שזוכים להתחבר עם הדת של הצדיק, ולהתפלל על זה, שנזכה שזה יאיר לנו בלב, החידות והשירים והניגונים של התורה של הצדיק, תאיר לנו בלב. נלך לשדה בעזרת השם בשלושת השבועות, נלך להתבודד, למי שלא יכול שידבר עם הקדוש ברוך הוא בכל מקום, לכן זה יש הרבה אתרים. מה זה האתרים? שבכל אתר ואתר, לית אתר פנוי מיני. זה הכל לדבר עם השם בכל מקום. ואז לאט לאט זה הולך ומתגלה ומתעצם. זה הולך ומתגלה ומתעצם, שעכשיו באמת בעולם מתגלים העשירים והניגונים של הצדיק. ברוך השם, רואים את זה בכל מקום, את הדבר הזה. אנחנו צריכים להתפלל על זה ולהתחבר עם הנקודה הזאת. כל מה שהעיניים שלנו רואות, זה הכל, הכל צריך לדעת. זה הכל כאילו. הכל זה רק כאילו. באמת, יש הנהגה אחרת לגמרי. אז הרב אמר את הדבר תורה הזה, על מה שאמרנו, כיסר צילם, אז הרב הוסיף ואמר, עמדתי ממש לידו, שמעתי את זה אומר, אותו אומר, אומר, עכשיו זה גם אצל הערבים שר צילם. כל הערבים היום זה גפרועים ודחלילים. כל מה שיש להם רשות זה להרוג אחד את השני. הם פשוט, מה הם עושים? למה זה כך? הקדוש ברוך הוא אומר, באמת, אני יכול שאתם תלחמו ותנצחו ותהרגו אותם, אבל חבל על הזמן, בשביל מה שתתאמצו? למה לכם לצאת למלחמות? אתם תלכו להתבודד, לכו תתקרבו לצדיק, תשאירו לי שירים, ניגונים, תתחזקו בשמחה, בתשובה, בשמחה ובאהבה. אז חבל על הזמן שאני אבזבז לכם את הזמן להרוג אותם, מה אני אעשה? אני אמציא איזה, אני אוריד לעולם כמה שינדלדים, נעשה ארגון שנקרא דש, הם כבר יסגרו בשבילי את כל החשבולות. אז צריך לדעת שדש פשוט פותרת לנו את חוסכת מאיתנו את העבודה. ככל שבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו להתחזק בתפילה, בתשובה, נלך לשדה, נשאיר לקדוש ברוך הוא שירות ותשבחות, אז הקדוש ברוך הוא יביא, זה יהיה מלחמת גוג ומגוג. גוג ומגוג, דש, הורגים את החיזבאללה, אחר כך את החמאס הורגים את דש, וכן הלאה, סוגרים את כל החשבונות עם כולם, אנחנו בינתיים נתבודד, נלמד תורה, נתחזק, ברוך השם, יש כל כך הרבה ללמוד, למי יש זמן עכשיו ללכת למלחמות? הקדוש ברוך הוא יפתור איתם את הבעיה, והקדוש ברוך הוא יאיר לנו את הגאולה ברחמים וחסדים. רק באמת נקודה אחת, אחרונה, וברוך השם, כמו כל שבוע, לחזק את הדבר הזה, אז מי שיכול להמשיך, לחזק ולעזור בעינה של ההפצה, צריך לדעת, זה דבר גדול מאוד, הדבר הזה, שכיום עם ישראל צמא, ממש שברוך השם, צמאים לדבר תורה, אז מי שיכול לחזק את זה, תבוא עליו הברכה. עוד דבר, עוד נקודה אחת, בעזרת השם, ביום שישי הקרוב, זה ראש חודש אב, אנחנו מתכוונים לעשות תפילה במערת המכפלה, בתפילה בנץ, עם ניגונים, מי שיוכל לבוא, וגם כן זה עניין גדול מאוד, שכל הכוונה זה להתפלל על עם ישראל, להתפלל על הרב, שיהיה המתקות דינים. והרב אמר, עיקר המתקות הדינים זה על ידי תפילות בשירים ובניגונים. זה מה שראינו. למה השירים וניגונים? מהירים גם לנשמות הרחוקות, מהירים להם שירים וניגונים. היום, תדעו לכם, כולם רק רוצים לשמוע את השירים והניגונים של הצדיק. רק מה, לא יודעים איפה לחפש את זה. זה פשוט, יש עטייה, יצר רע מבלבל. הראיה לדבר, שיש היום הרבה מסיבות טבע. אתם יודעים למה יש מסיבות טבע? כי רבנו אמר, צריך ללכת ליער, להתבודד. עכשיו הם עוד לא יודעים שזה צריכים ללכת לשם להתבודד, אז הם מביאים רמקונים גדולים, הם רוקדים, אבל הם כבר קרובים להתבודדות. אז אנחנו בעזרת השם נזכה, ככל שנזכה להתפלל בשמחה ולהתקשר עם הצדיק, השירים במסיבות טבע יתפכו לבחר רבנו נגילה, אומן ראש השנה, זה המסיבות טבע האמיתיות. זה יהיה כל המסיבות הטבע האמיתיות,
הכל תפילה והתבודדות. אז מי שמעוניין ויכול אז להגיע לחזק את העניין הזה של התפילה ביום שישי, תבואו על כולם הברכה. אשרנו מה טוב חלקנו שזכינו להתקרב לרבנו אומן אומן ראש השנה אומן אומן ראש השנה ראש השנה אומן אומן ראש השנה אומן אומן ראש השנה אומן אומן ראש השנה אומן אומן ראש השנה אשרנו מה טוב חלקנו שזכינו